ולמה, מה אתה מבין? מה הסיבה שאני לא נותן תשובות? יש סיבה למה אני לא נותן תשובות, זה לא סתם. כן, ברור. לא, למה ברור? אם אני אומר שלכל שאלה תשובה, תן את התשובה, מה אתה מבלבל את המוח? שאל שאלה. מישהו בא בשאלה, מישהו שואל אותי שאלה, אני אומר לו, טוב, אתה רוצה תשובה? יפה, שב תשאל את השאלה הזאת, תיתן לך את התשובה. למה? אם יש לך את התשובה, אז תן את התשובה. למה אני לא נותן את התשובה? כי לי יש את התשובה שלי. זאת אומרת, מה זה לי יש את התשובה שלי? במובן הזה שאם אני אקח ממך את התשובה, אני עדיין אשאר אותו, אותו נבוך במרכאות שהייתי מקודם. למה? אבל בהנחה שיש תשובה. יש נגיד, יש מציאות. אוקיי, בוא נקיר, ניקח דוגמה. נגיד שיש מציאות. את המציאות הזאת משהו יצר. אוקיי, עכשיו נגיד מישהו שואל שאלה, למה נוצרה המציאות? עכשיו, בעיקרון, בהנחה שאני אומר שיש לי תשובות לכל השאלות, אז תתן את התשובה. מה זה? אתה אומר, טוב, תשאל ככה וככה ותבין. כאילו, תן את התשובה. הרי יש אמת אחת. זה לא ש... כאילו, או שמישהו ברא את זה, או שהוא לא ברא את זה. כאילו, בסוף קרה, בסוף יש איזה תיאור כלשהו לעניין. אז למה אני לא נותן את התשובה? אז אני אסביר לך למה אני לא נותן את התשובה. כי התשובה, נסביר לך את העניין. בוא ניתן לך את זה מכיוון פשוט. כי התשובה היא כרוכה בהבנת השאלה. מה זאת אומרת? יש פה אנשים מצפים לקבל תשובה. מה זאת אומרת? יש לו שאלה, נגיד מי ברא את העולם, אז הוא רוצה שתביא לו תשובה. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד אתה שואל איזה יום היום? היום יום X. בסדר? כאילו, השאלה והתשובה נפרדות אחת מהשנייה. אבל בשורש של המציאות, כאילו בנושאים השורשיים של מה הרצון הראשון, מי ברא, מה התכלית וכאלה, שמה השאלה לא נפרדת מהתשובה. מה זאת אומרת השאלה לא נפרדת מהתשובה? הכוונה היא שהבנת השאלה היא עצמה התשובה. מה זאת אומרת? מה, אם אני מבין את השאלה? הנה, אני מבין את השאלה. מי ברא את העולם? מבין את השאלה, ואין לי תשובה. אתה לא באמת מבין את השאלה, כי אני אסביר לך מה הכוונה. נגיד לדוגמה, נגיד השאלה, נגיד מי ברא את העולם, נניח, אוקיי? כדי, אם אתה תתעמק בשאלה ותשאל את עצמך מה פירוש המושג עולם, מה פירוש המושג ברא, מה פירוש המושג ישות, מה זה בריאה, נגיד שאתה אומר מי ברא את העולם, אתה בעצם מתאר תהליך של זמן, לדוגמה. תשאל את עצמך מה זה זמן, כי בעצם לדוגמה, השאלה מי ברא את העולם היא שאלה בממד הזמן. עכשיו, זאת אומרת שקיומה של השאלה מי ברא את העולם תלוי בקיומו של הזמן, לדוגמה. אז בעצם כאשר אתה בא לשאול מי ברא את העולם, אתה צריך קודם כל להבין מה זה בכלל רצף אירועים, לדוגמה. עכשיו, מה שאני בא להגיד, מי שיעמיק את השאלה, כל שאלה בעולם שיעמיק, בסוף הבנת שורש השאלה היא התשובה. מה זאת אומרת? איך יכול להיות? כי אם אתה תחקור את השאלה מי ברא את העולם, אז קודם כל נגיד שואלים מי ברא את העולם, ואז יש לך כמה תשובות. תשובה אחת להגיד שאף אחד לא ברא אותו אף פעם, או יש לנו את הנברא מעצמו ומישהו ברא אותו, נניח. אבל יש לנו עוד דבר, יש לנו אף פעם לא נברא, תמיד היה קיים. לדוגמה, אתה יכול להגיד הוא נברא ואתה יכול להגיד הוא תמיד היה קיים. עכשיו, אם אתה תחקור, אז עד שאתה שואל מי ברא את העולם, תשאל האם העולם נברא. כאילו, או שהוא תמיד היה קיים, לדוגמה. עכשיו, אם אתה תחקור את הנושא הזה לעומק, אתה בסוף תגיע לנקודה שאתה תגלה שבשכל אתה מסוגל להוכיח שני דברים הפוכים. זאת אומרת, אתה תגיע לנקודה שבה יהיה לך אינסוף. פחות, אין סוף טיעונים לומר שהעולם תמיד היה קיים, ואין סוף טיעונים לומר שהוא נברא. יהיה לך אין סוף שהוא מחודש, מה שנקרא. עכשיו, ואז נגיד תלך על המצד של המחודש, ואז יהיה לך, תשאל, אוקיי, אם הוא מחודש, מי חידש אותו? ואז יהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר מעצמו, ויהיה לך אין סוף טיעונים לומר שהוא נוצר על ידי בורא. עכשיו, וזה בעצם שאלה הרבה יותר קשה. זאת אומרת, כשמישהו שואל מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, הוא בעצם שואל שאלה שיכולה להיות לה תשובה הגיונית. כאילו, מי תן לי את התשובה? אלוהים, מישהו, בסדר? תמיד היה קיים. אבל אם אתה תעמיק את השאלה של מי ברא את העולם, או האם העולם נברא, אתה תגיע לשאלה הרבה יותר קשה מהשאלה מי ברא את העולם, כי אתה בעצם תגיע לשאלה יותר קשה. אתה תשאל אותי, רגע, אני יכול להוכיח דבר והיפוכו, אתה מבין? כאילו, השאלה של מי ברא את העולם היא לא שאלה פרדוקסלית. מי ברא את העולם? שאלה, מי ברא? אבל השאלה האמיתית היא אחרת בכלל. השאלה זה לא מי ברא את העולם, השאלה היא אחרת. השאלה היא שאפשר להוכיח דבר והיפוכו. אפשר להוכיח שמישהו ברא את העולם, אפשר להוכיח שאף אחד לא ברא את העולם. אפשר להוכיח שהעולם קיים, אפשר להוכיח שהעולם לא קיים. להוכיח, כאילו, ממש להוכיח דבר והיפוכו. וזה מהות השאלה. עכשיו, וכאשר אתה מבין את מהות השאלה, זאת בעצם התשובה. זאת אומרת, כי
התשובה היא ששני הדברים נכונים. זאת אומרת, מצד האמת השורשית, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין ברא ללא ברא, אין הבדל בין מעצמו למתכנן, אין הבדל בין אקראי לסדר, אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. עכשיו, זה בעצם השכל שבו אין שאלה. זה לא תשובה. זאת אומרת, שנגיד מישהו שואל מה הסיבה שהעולם נברא, יש שכל, אם היה לו שכל, אם הוא בחוויה האישית שלו היה מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אותו דבר, וזה לא אומר שאין סיבה רק, או שיש סיבה. הכוונה, אם הוא היה מבין שלהגיד שיש סיבה, ולהגיד שאין שום סיבה, זה אותו דבר, אז השאלה מה הסיבה שהעולם קיים לא הייתה קיימת. זאת אומרת, זה לא שהיה לו תשובה, לא היה שאלה. עכשיו, כדי שהאדם יגיע לשכל שהוא מבין שיש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לשם כך הוא צריך לחקור ולשאול לדוגמה מה הסיבה הראשונה. נגיד שמישהו שואל אותי מה הסיבה שהעולם קיים, אז אני אומר לו, טוב, תנסה לחקור מה הסיבה של הסיבה. לדוגמה, למה אני לא נותן לו את התשובה? כי אם אני אגיד לו, תקשיב, יש סיבה ואין סיבה, זה אחד, לא, אין לזה שום משמעות עבורו, הוא לא מבין את זה. כשהוא שואל שאלה מה הסיבה, הוא שואל את זה מתוך שכל, מתוך תפיסת חיים שבה יש הבדל בין סיבה לאין סיבה. יש הבדל בין אקראיות למשהו סיבתי. עכשיו, המטרה שלי, שאני אומר לבן, תשאל את השאלה, זה כדי שהוא יגלה את השורש של השאלה. והשורש של השאלה, של כל השאלות, הוא פרדוקס. זאת אומרת, כל שאלה בעולם, כל שאלה בכל נושא, אם אתה תתעמק בשורש עד הסוף, אתה בסוף תגיע לפרדוקס. מה הפרדוקס? אתה תהיה מסוגל להוכיח את שני הצדדים. מה זה שאלה? שאלה זה שיש לנו כמה צדדים. יש לנו צד אחד ככה וצד אחד ככה. הרי אם היה רק צד אחד, לא היה שאלה, נכון? אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. נגיד, זאת אומרת, ברגע שאני יכול לחשוב על מתכנן ועל חוסר תכנון, אז קיימת שאלה, האם העולם מתוכנן או לא מתוכנן. אבל אם הייתה רק אפשרות אחת, לא הייתה שאלה. עכשיו, זאת אומרת בעצם שהשאלה נובעת מכך שהאדם חושב שיש לו שתי אפשרויות, מתוכנן או לא מתוכנן, ואז הוא שואל, האם זה מתוכנן? עכשיו, בשכל האמיתי, מצד האמת, אין הבדל בין מתוכנן ללא מתוכנן. אבל האדם בחוויה שלו, הוא חווה את הנפרדות, הוא חווה שיש הבדל, הוא חווה שיש הבדל בין לפני לאחרי. ולכן אני אומר לו, אוקיי, נגיד הוא שואל אותי האם העולם מתוכנן, אז אני אומר לו, אוקיי, בוא תנסה להבין מה זה תכנון, בוא תנסה להבין מה זה היעדר תכנון, מה זה אקראיות. ואם אתה תחקור ותתעמק במהות של התכנון ובמהות של האין תכנון, אתה בסוף תגלה שיש תכנון ואין תכנון, זה אחד, ואז במילה לא תהיה לך שאלה. תבין, לכן אני לא יכול, התשובה לכל השאלות בעולם היא שהכל אחד. מה זאת אומרת התשובה שהכל אחד? כל שאלה, מהות השאלה, זה הנפרדות בין האפשרויות של התשובה. זאת אומרת, יש לך תשובה כזאת ותשובה כזאת, ואז אתה שואל שאלה. כי אם שתי אפשרויות הוא אפשרות אחת, לא לך שאלה. התשובה לכל השאלות בעולם, מכל הסוגים, שהכל אחד. זאת אומרת, אם הכל אחד, ואין לנו שתי אפשרויות בחירה, אז אין שאלה בכלל. זה לא שיש לך תשובה. מי ברא? מישהו. לא, אין הבדל בין ברא ללא ברא. אין הבדל בין יש לאין. אין הבדל בין... תבין, עכשיו, כדי שהאדם יקבל את השכל הזה, לכן, איך אני יכול להביא את הבן אדם לחוויה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה? נגיד שבן אדם אומר, מה הסיבה? אני אגיד לו, תקשיב, אין הבדל בין יש לאין. עכשיו, כשאני אומר אין הבדל בין יש לאין, לא הכוונה שאין, לא הכוונה שיש, הכוונה שאין הבדל. כאילו, תחייב לקלוט שבחוויה הסובייקטיבית שלך, אם קורה משהו סיבתי או לא סיבתי, אתה חווה את זה אותו דבר. עכשיו, איך אני יכול להביא את האדם למקום שבו לא תהיה לו שאלה? כי אם יש לו שאלה, הוא עוד לא הבין. כשמישהו יש לו תשובות לשאלות, זה אומר שהוא לא הבין כלום. כאילו, בן אדם שאומר, יש לי תשובות, הוא לא הבין עדיין. כי בשכל הגדול אין שאלות בכלל. השאלה לא קיימת. זה לא ש... אם יש לך תשובה, זה אומר שיש גם... זה אומר שאתה בתוכך מכיל שאלה ומכיל תשובה. אבל בשכל הגדול אין לא שאלה ולא תשובה. כי יש הבנה כל כך גדולה שאין שאלה ותשובה. עכשיו, איך אני אביא את האדם למקום שבו ברמה החווייתית הוא יחווה שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, לדוגמה? על ידי שאני אומר לו, תחקור איזה נושא מסוים. לדוגמה, תחקור למה אתה רוצה את הרצון שלך. תחקור למה משהו קורה. ועל ידי שהוא יתבונן בשאלה, זה עצמו ייתן לו את התשובה. זאת אומרת, אם הוא יחקור וישאל, רגע, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה הסיבה? אוקיי? בסופו של דבר, הוא ישאל את עצמו, נגיד הוא שואל, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? שזה בעצם מה הסיבה של עצמי. זה בעצם ההגדרת, מה סיבת מעשי? ואז הוא יחקור, ואז הוא שאל, אוקיי, מה סיבת המציאות? ואז הוא ישאל, מה מהות הסיבה? מה מהות המסובב וכו' וכו', עד שהוא יגיע להשתוות שאין אצלו הבדל בין יש לאין סיבה, ואז ממילא לא תהיה לו שאלה. זאת אומרת, הבנת השאלה היא עצמה התשובה, שזה מה שיפה. עכשיו, האדם לא רגיל לזה, עכשיו מה קורה? ברגע שאתה, כמובן? כן, לא רק שלא רגיל, זה סוג של עצלנות,
שמונעת ממני ללכת עד המקום הזה. לא יודע אם זה או עצלנות, לפעמים גם קושי של להבין, אז אני מוותר.